אני חושב שקרה דבר בכנסת ישראל אחרי הרבה מאוד שנים. הגיעו לכנסת ישראל ה-24 65 חברי כנסת שהבהירו והצהירו במערכת הבחירות שהם מחזיקים ותומכים באידיאולוגיה שמשתייכת לצד הימני של המפה. הם אמרו את זה בכל הזדמנות, הם הבהירו מעל גבי, או יותר נכון תחת כל עץ רענן, שהם ימניים בעמדותיהם ויעזרו ויתמכו בנושאים שקשורים לאידיאולוגיה ולערכים הימניים בהם אנחנו מאמינים. או יותר נכון, האמת היא שאפשר לומר שבכנסת האחרונה, בכנסת ה-24, היו עוד כמה סיעות חדשות שהתמודדו והבהירו במה הם מאמינים מבחינה אידיאולוגית. צריך לומר את האמת, בכנסות הקודמות שמעתי גם איזושהי ביקורת לגבי חוקים שלא עברו בכנסות הקודמות, אז אני רוצה להזכיר אפילו חברי פה זאב אלקין, שהוא היה יושב ראש קואליציה, לא הצליח להעביר חקיקה ימנית יותר מדי, משום שמה לעשות, תמיד היה מישהו בממשלה שמנע את זה לימים... נו, עזוב. עזוב, אתה יודע מה הנקודה זה? נכון. נכון. נכון מאוד. והוא לא אמר שום דבר, לא הפריע לו שום דבר. נכון מאוד. נכון. אני מתחבר, יפה מאוד גלית, אני מתחבר לכל מילה, לכל מילה, אמרת את זה יפה, וזאב אלקין כשהיה יושב ראש הקואליציה, אני לא זוכר אותו אומר את מה שהוא אומר פתאום היום, אז הוא פשוט לא קידם חקיקה. אני אסביר לכם גם למה, כי זו האמת, עם כל הכבוד למה שאומר חבר הכנסת אלקין, היו בקואליציה סיעות שלא אפשרו את זה, אם זה בתקופת יש עתיד, שהיה איתם קואליציה שלא אפשרה לקדם חקיקה, לאחר מכן כחלון עם כולנו שלא אפשרו לקדם חקיקה, וקודם לכן היו עוד גורמים אחרים שלא אפשרו לקדם חקיקה ימנית, אבל מה? איך אומרים? רצה הקדוש ברוך הוא, אנחנו אנשים מאמינים, ובכנסת הזו יש 65 אצבעות ימניות שיכולות להכריע לטובת ערכי הימין, והדבר הזה מבחינתנו... יאללה, בוא נצביע, נו. פתיחה? 65 אצבעות, 6.5 אנשים. אוקיי. 65 אצבעות אתה רוצה שאני אומר? טוב, אני מקבל את ההערה ואני מתקן. 65 אצבעות, אז 65 אנשים, אבל יש לנו גם נשים, אז אתה צודק. 65 אצבעות, סגור? יופי. אז לא, זה אצלכם, אז אוקיי, אז עם כל הכבוד, אנחנו מירב נוקטת בגישה, אנחנו מכבדים חלק גדול ממנה. אני רק רוצה לומר שיש את ההזדמנות הזו באמת לקדם סוף סוף דברים באמצעות הימין. עכשיו, למה החלטתי לעשות את זה? אז אומרים שחושבים שזה יתקע מה שנקרא טריז בין הימין לבין השמאל או בין גוש השינוי וכו'. תראו, אני רוצה לומר לכם בצורה הכי הכי כנה, בסוף, מהניסיון שלי בשש שנות כהונתי כחבר כנסת, גיליתי שלאידיאולוגיה יש כוח. למרות שאנשים היום אולי מוכנים לוותר על אידיאולוגיה או מוכנים לשים אותה בצד בשביל לפגוע בהמשך כהונת הימין בהנהגת נתניהו, אבל בסוף כשזה מגיע לכנסת, האירועים מתחילים להשתנות. כשאנשים צריכים ללחוץ עם האצבע שלהם, או להרים יד בעד או נגד נושא מסוים, יש בסוף ציבור בבית שמביט בהם ומסתכל מה הם מחליטים. כי מה לעשות, יש לזה גם השפעה אחר כך על החלטת הבוחר, במי לתמוך ובמי לא לתמוך. כי מי שיבוא ויספר היום שכל מה שהאידיאולוגיה שלו היא רק לא ביבי, או איך אני פוגע בנתניהו, שעשה לא מעט למען מדינת ישראל. אני לא מדבר על החיסונים, שפה אני אתמול ישבתי באירוע משפחתי, ואני אומר לכם, הייתי בהלם. כולם שמחים, כולם חוגגים, כולם רוקדים.
בזמן שכל העולם כולו בסגר מוחלט, וראיתי איך העבודה של נתניהו בתחום הביטחוני ובתחום המדיני, דברים שהם פלאי עולם, שאנשים לא ידעו בכלל שזה יכול לקרות למדינת ישראל. אז נכון שהוא עשה מאוד דברים גדולים, אבל עדיין יש כמה אנשים שבוחרים לערבב את העניינים האישיים עם נתניהו כדי לפגוע בסופו של דבר במדינה שלמה. אבל עם כל זה, בסוף מי שיוותר על האידיאולוגיה שלו לא יוכל להחזיק יום אחד כנבחר ציבור. כי הציבור ישפוט אותו על זה. הציבור יראה לו את הדלת החוצה. כי אין דבר כזה שהאידיאולוגיה שלך תהיה רק לא ביבי.